הפטיון בחדר השינה זה מוצר גם משלים וגם מושלם. זה מה שעוטף אותי בעצם, זה מה שמחבק אותי לפני שאני נכנס למיטה. היום משתמשים בטפטים לרוב קירות הבית, והם אלה שבונים לנו את הסגנון ואת השפה. אחד המרכיבים החשובים ביותר בבחירת טפטים זה להגיע למקום שבו מבינים ויודעים לתרגם את מה שהלקוח מבקש ולא יודע לתרגם אותו, ויודעים לאזן את הנתונים שיש בבית מבחינת הריהוט, הצבעים, הבדים, לעולם הטפטים. אני באופן אישי אוהב את גולדשטיין גלרי טפט, זאת חנות נגישה, בוטיקית, יש בה המון מבחר, והדבר החשוב ביותר זה שיש בה אנשי מקצוע שיודעים לקרוא את מה שאני מבקש. ישבתי עם שרית, כימיה מאוד מאוד טובה, יודעת להתאים את עצמה, לתת לי את מה שאני מבקש, היא ממש יודעת לקלוע. אז הגעתי לפני 7 שנים ומאז אני שם, והתמונות והפרויקטים מדברים בעד עצמם, כי עולם הטפטים צריך להתחבר עם כל עולם הריהוט והאקססוריז שנמצא בחלל.